שבעיניי עומדת את הכנסת, ולכן אין טעם להניח תפילין. נכון, לא בכדי עידן רייכל כותב את השיר הזה. אני מעמקים פערתי חיה, אני האדם הקטן, החסר כוח, חסר אונים בלעדיך האלוהים הגדול, ואני יכול רק לקרוא לך הקדוש ברוך הוא מלמטה. ולכן היהודים, אם תסתכלו, אם תצא לכם לבקר בבתי כנסת עתיקים באירופה, בעולם כולו בעצם, תוכלו לראות שכל בתי הכנסת בנויים בצורה כזו שיורדים אליהם, לא למרתף, אבל ממש יורדים אליהם. זה איזשהו מסכמה כזו ביהדות. מה עושה האישה? עזוב את האדם. לומד תורה והוא המפרנס. הוא המפרנס. לומד תורה, רק לומד תורה זה ההתפתחות של מדינת ישראל. ואז רגע כשאנחנו מדברים על מי הם, מי זאת יהדות פולין או איך הם נראים במאה ה-14, התשובה למי הוא יהודים היא תשובה אחת. הם כולם יהודים מאמינים, הם כולם הולכים לבית הכנסת, בית הכנסת הוא מרכז החיים שלהם, והם חיים בקהילה סדורה, גם כי הם לא רוצים להתבולל עם השכנים, וגם כי הם צריכים את הקהילה שלהם שתהיה איתם. הדבר הזה מן הסתם משתנה לאורך השנים. זה לא כי אף אחד איתנו היום לא לבוש בבגדים האלה, שמו, חייב להיות צדיק בסדום. מי עובד?
של הזמן והשכור. עד היום, נוכל לך לתת תשובות את התהליכים, הסיפור של התורה, של הדת, של הדברים האלה. הרב יוסף קרוש, במקום הזה, וזה ככה, במקום הזה שמתחיל איזשהו תהליך, יש לנו כאילו בום בעיניים של מה שנעשה בעצם בחברה היהודית, בתקופה של צערי המאה ה-20. התחלנו במאה ה-20, אי אפשר להגיע לשם במאה ה-20, אבל אנחנו ככה, המקום הזה בעצם, אנחנו דיברנו, והמקום הזה בעצם מנסה לספר לנו את סוף הסיפור של הקהילה הזו בפולין בכלל ובקרב המחרץ. אם ראינו בית כנסת באמת קהילתי, ראינו המקום בבית כנסת יותר משלים, שיותר של זרמים מסוימים, ראינו בכל זאת נתקלנו באיזשהו מיטים, בעל השיעול, משהו יותר צנוע, אני יכולה להגיד מה היה שם? פחות צבעים, פחות מה, יותר מה? לא, מה הסיבים מאוד? זה יותר ממה שצריך מאשר... פחות זר שלא לומר בכלל את זר, מלבד כל מיני מדייקות שמודאים לשם. והנה עכשיו, כשאנחנו נמצאים כאן, אנחנו בעצם חוזרים, אבל לא, את סיפור של זר, איך קוראים לי? זהו, מתחיל כבר בעיה. במסמכים פולנים אני מגדלנה ברטוש. בתעודת זהות ישראלי אני מיכל מגדה ברטוש. מגדה זה קיצור ממגדלנה. והשם שנתנו לי, הורים שלי, זה מגדלנה. אני נולדתי בפולין, גדלתי בפולין. יש לי סיפור ארוך ו... מסוג מסובך, אבל אני גם ישראלית, אני עליתי לארץ לפני כמה שנים, אבל חזרתי לפולין בינתיים לפחות. אז בין ישראלים אני מיכל, זה מספיק. ואני מטרנו, עיר 80 קילומטר מזרחה מקרקוב, עיר בינונית, שם אני גרה עכשיו כמה חודשים. אני שם גדלתי, גם נולדתי, אבל עזבתי את את המקום להרבה שנים, לפני חצי שנה חזרתי לעבוד שם. אני עובדת עכשיו בוועידה לשימור מורשת יהודי בתרמוך. ומה אני עושה, אני אסביר לכם אחר כך. Hello, my name is Agnieszka Tojączkowska. I cannot speak Hebrew, so I will stay with English. I am the head of the Center for Holocaust Studies at the Jagiellonian University. So in my everyday life I teach about the Holocaust, history of the Holocaust, but not only history, also like the way how the Holocaust is commemorated and the memory of the Holocaust. And I graduated Jewish studies and wrote my PhD on the Third Reich policy toward the Jews in Krakow. And now I'm working on more about like political studies and the way how the Holocaust is used as a political tool, and especially here in Poland. I compare it with Hungary and also a little bit with Israeli policy on the Holocaust. Thank you. רגע, זהו, אני מרגישה שם. יש לנו שני מטורים. Sorry, just we'll need the help from the kids. אוקיי, אני לא תפסתי את השם שלה, אבל היא אמרה שהיא... לא, את נשכח. את נשכח? אוקיי. אבל היא כן אמרה שהיא הראש של לשכת מדעני השואה באוניברסיטה שאני לא, גם לא זוכר את השם. יגלון. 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 זה קשה להגיד. יגלון. חוץ מזה היא הסבירה שהיא גם כתבה דוקטורט על הרייך השלישי והרייך הסטיודים בקרקוב.
זה מה שאני זוכר, כי זה... רואי, לא שומעים אותך. תביא עוד פעם לאט. אוף. אז היא אמרה שהיא כתבה את הדוקטורט שלה על הרייך השלישי, ומדעי הרייך השלישי, ועל היחס של היהודים בקרקוב. I'm also going to speak in English, because my Hebrew is terrible and my Polish is awful. First of all, welcome to Poland, welcome to Krakow. And, I hope that you're finding this a very educational trip. My name is Jerry, Gerald if you want to be formal. Jerry Weinberg. I was born and raised in Montreal. I lived in Toronto, Vancouver most of my life, but I've also lived in Saigon and in Hong Kong and China. My wife's family originated on her father's side in Tarnów. And I had been coming to Krakow on business. I started coming around 8 years ago. And about 6 years ago, my wife asked me to go to Tarnów because that's where her family was from, her grandparents, and for many, many, many generations prior to that. So I took a bus up, discovered a lovely little town, which unfortunately I understand you're not going to see on this trip, with very nice people, and came back to Krakow, and because of social media today, which certainly, when I was your age, was not available, told my wife what I had discovered, and that was in September, and the following June we came together to Tarnów to what was called in those days the Days of Remembrance, or Shtetl Days, commemorating in 1941, in mid-June 1941, when the transport started from Tarnów to Auschwitz and other places. My work at the time was sourcing products as related to the footwear industry for customers in North America, England, France. And I was in the process of just wanting to do something else. And I started to become involved with assisting Magda's father, Adam Bartosz, Magda, and the Jewish committee in Tarnów, which was made almost entirely of non-Jewish people. In the raising funds for the cemetery restoration program. That the Jewish cemetery in Tarnów, which I believe is the fourth largest in Poland, and only one of three that is an open cemetery. Jerry, he wants to translate you, so please let him. You will not remember. He will not remember. Can everybody understand? Yeah. And you're saying, that to be nice?